שמי רועי דוד, מנהל השיווק בחברת במבי, והיום נמצאים איתנו אבי תל, ממציא ומייסד אתר יד 2, מרק זאבי, יושב ראש ובעלים של חברת במבי ודרימס, ומה שנקרא עם הזוג, הצמד שידועים בתעשייה כאופירה וברקו של התעשייה. אז אנחנו יותר בעד אני לונדון והוא השני שכבר איננו. לונדון וקירשנבאום, זיכרונו לברכה, אבל קדימה, חבר'ה, הבמה שלכם, בואו נתחיל. שאלה מי אופירה. בוקר טוב לכולם. למי שאין זקן, אבי. כן. אוקיי, בוקר טוב לכולם. אנחנו רוצים להספיק דברים מאוד מאוד משמעותיים בשעה אחת, אולי קצת פחות, נכון? כדי לא להלאות, אנשים בכל זאת צריכים להיכנס לתוך יום העבודה. 40 דקות. 40 דקות, בסדר גמור, נעשה את זה. אני חושב שלפחות שני טיפים משמעותיים, כל אחד ואחת מהצופים בנו היום יוכלו לקחת איתם לדרך, כנראה שהרבה יותר, אבל לפחות שתיים. והתקופה הזאת שהיא תקופה מאתגרת בצורה בלתי רגילה, מלחמה נוראית שהתרגשה אלינו וכולנו מתפללים לניצחון ולחזרה של החטופים, וכך אני מאמין שיהיה. ועוד רבעון או שני רבעונים קודם לכן של האטה במשק הנדל"ן, ריביות שהשתוללות. אני נאלצתי להזכיר לצעירים מבינינו שהיינו שם כשהריבית על המשכנתא עמדה גם על 12%, והיו עסקאות. כי אחד הדברים היפים בענף הזה בישראל זה שזהו ענף של ביקושים, אבל זה כנראה גם אחד הדברים זה אחד היתרונות ואחד החסרונות בתקופות כאלה. תכף נדבר על זה. כן. אני חושב שזה בעייתי, הדבר הזה שנקרא זה ענף של ביקושים, ונדבר גם טיפה על היום שאחרי. אני רואה בבהירות את היום שאחרי, כי הוא גרם קצת לחלודה בענף, חלודה בתהליכי הפרסום, השיווק. היו תקופות שפשוט היית צריך לפתוח את משרד המחירות, ואנשים עומדים בתור ורוכשים. אז נכון שאנחנו מציגים פרויקט, אנחנו פרזנטטיביים, אנחנו רהוטים בדיבור שלנו וכן הלאה, אבל אנחנו בעידן שאנחנו צריכים להיות הרבה יותר אמפיריים, ושהכלים הדיגיטליים והפלטפורמות המתחדשות יכולות להיות לנו לעזר באופן שהוא ממש שובר שוויון. ועל זה אנחנו קצת נדבר היום. זאת אומרת, נהיה טיפה טכנוקרטיים ונסתכל קצת על מספרים. ואני פונה לך, מרק, אתה עשית מעשה שאני לא בטוח שרבים ממי שנמצא כאן היום יודע, וזה שמשהו כמו ב10 באוקטובר, ימים ספורים. שמיני, יום אחרי. שמיני? אוקיי, אז בכלל, אחרי האלם שפקד את כולנו, שבעצם דיכאון כללי מוביל אותנו, גם בהתנהלות האישית שלנו וכמובן בהתנהלות העסקית. קמת ואמרת, מה פתאום? אנחנו ננוע. ומה זה ננוע? המשבר הגדול הזה הוא גם, ראית בו הזדמנות, ואולי אני אתן לך באמת, תספר לנו קצת מה עשית, כי אתה כבר מדבר עם פרספקטיבה של זמן וגם עם תוצאות הלכה למעשה. נכון. אז קודם כל תודה אבי, תודה שאתה מארח אותי באולפן שלי. זה נחמד מאוד, לכולם יכול להיות היום אולפן, ודרך אגב מה שאתם רואים כאן, ואני רוצה להכניס לכם את זה עכשיו לראש, אנחנו עם 89 אנשים, זאת אומרת תחשבו שאנחנו עכשיו עושים שיחת מחירה ל-89 אנשים. מרק, אנחנו עם 110 כרגע. וואו, 110, עוד יותר טוב, אתה רואה? הרווחנו עוד 21 במכה. אז, וזו אחת המהפכות הגדולות, שאני חושב שאנחנו נרצה להראות לכם. עצם האירוע מחירות הזה, שאנחנו
והזהרתי אותך בשיחת הכנה שלנו, אבי, שלא תהיה מחירתי מדי, אבל בגלל זה אני יכול להיות, אוקיי? עצם אירוע המחירות הזה, שאנחנו רוצים למכור לכם את המתודולוגיה החדשה, ולאן העולם הולך, הוא למעשה כבר הלך, ועכשיו ענף הנדל"ן מצטרף אליו, אז זו ההוכחה הכי טבעית שיש וברורה, שגם אתם יכולים לעשות את זה, ולהפוך את המחשב שלכם למפלצת מחירות חזקה מאוד, שמאפשרת לכם למכור מכל מקום לכל מקום. זה למעשה התפיסה. אני ישבתי בשביעי לחודש, הייתי בלונדון, הבת שלי בדיוק עברה לגור שם כי התחילה לימודים כמה ימים לפני זה, והעיר אותי בבוקר משה, המנכ"ל שלנו, ואמר לי קום קום, זה היה 7 בבוקר שלו, 5 בבוקר שלי. האמת שהתפלאתי שישנתי, אתה מכיר אבי, אנחנו כבר בדרך כלל מתכתבים באימייל בשעות האלה, כדי לא להגיד אחד את השני. ולמעשה מה שראיתי יום למחרת, וערב קודם אני עוד חוויתי את השיירות של הפלסטינאים שנוסעות ברחובות לונדון עם צופרים ועם פלסטין והכל, אבל מה שראיתי בבוקר זה הכל רגיל, מכוניות נוסעות, למעשה העולם בגדול חוץ מכנראה בישראל התנהל רגיל לגמרי, ואז אמרתי שאנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו להזניח את שדה הקרב הכלכלי בגלל שדה הקרב בעזה, כן? ומישהו צריך לקחת, אנשים צריכים לקחת על זה אחריות ולהניע אותו, כי בסוף אנחנו ניתקל בבעיה משמעותית. ולכן הבנתי שאם בחול הכל מתנהל כרגיל, אז בוא נמכור לתושבי חוץ. עוד לא היה את הבאז של אנטישמיות וכל הדברים האלה. אמרתי רגע, יש 8 מיליארד איש בעולם, אנחנו היום בפוקוס, בוא ניקח את הפוקוס הזה התקשורתי שיש על ישראל ונעצים אותו. באמת תוך חודש ומשהו הצלחנו להרים אירוע מחירות שמצד אחד המספרים בו של התוצאות, למעשה 150,000 איש ביקרו בו, 12,500 לידים הגיעו, אבל גילינו הרבה מאוד דברים. גילינו שאנחנו לא מוכנים, כמו שלא היינו מוכנים בשדה הקרב המלחמתי, אנחנו לא מוכנים בשדה הקרב הכלכלי של היום, של העולם הגדול. ואז באתי אליך, אמרתי אבי בוא נעשה הדרכה ונראה, נדבר קצת עם אנשים על הנושא הזה. בוא נתחיל לכמת את הפרקטיקום, כי אתה אומר 150,000, אני מסבר את האוזן, זה 150,000 אחרי פרוץ המלחמה, כן. שכללו עשרות אלפים רבים של ישראלים, ועשרות אלפים רבים של יהודי העולם שקודמו את הפלטפורמה שיצרת שנקראת Dreams, מפת הנדל"ן של ישראל. הם גלשו לתוך מפה ויכלו, קודם כל יכלו להשאיר פרטים, מה שנקרא לידים. נראה את זה עוד מעט בקצרה, כן. בסדר, השאירו לידים. אז בוא נתחיל עם הטיפ הראשון, הכי אלמנטרי, אני פוגש אותו יום יום שעה שעה, אתה גם ראית את זה, אתה יודע, אני שמחתי שסוף סוף אתה רואה על מה אני מדבר, ואתה פוגש את הסוגיות הללו. אז עכשיו ב-10:27, קצת לפני תחילת הוובינר הזה, הייתה לי שיחת טלפון, אוקיי? קיבלתי שיחת טלפון, ושיחת הטלפון, אני לא יודע אם רואים, זה הפוך, נכון? אבל בעצם מה שכתוב שם, חשד לדואר זבל. חשד לדואר זבל, אין לי אפליקציה לסינון, כי אני אוהב לשמוע שיחות טלמיטינג, ואני אוהב שאנשים פונים אליי ולראות תהליכי מחירה, אבל חשד לדואר זבל או ספאם שהמערכת, כן, האנדרואיד או המערכת iOS של אייפון כבר נותנת את זה בילד אין אצלה. מה זה אומר? שמשרד התיווך שפנה אליי נמצא כבר בתוך הרשימות הללו, וכל מה שהוא צריך לעשות זה לבדוק ממש פעם בשבוע, לעשות שיחת טלפון
למישהו שאני לא מופיע ברשומות שלו, ולראות שאני לא מופיע כדואר זבל. כי מה אנחנו רואים בדוחות? אנחנו רואים בדוחות שמתוך 100 לידים 40 לא ענו לנו, למרות שניסינו 3 פעמים. אבל אם ניסינו 3 פעמים וכל פעם זה היה דואר זבל, אז לא ענו לנו, גם חסמו את המספר שלנו. אז בואו נוודא שאנחנו לא דואר זבל. ואיך אפשר לתקן את זה? על ידי מספרים וירטואליים, כן? אנחנו יכולים לשנות את המספר מעת לעת, וגם להתקשר לעתים מהנייד שלנו, מהנייד האישי שלנו. זאת אומרת, הנה לך שינוי ביחסי ההמרה רק על ידי תשומת לב פשוטה ביותר, אבל היא חלק מהמתודיקה. אבל חלק מהמתודיקה, ולמשל אתה עברת ישר שיחה שהגיעה אליך, ואני כבר לא מעט זמן מדבר שהסיכוי שלך ליפול על אוזן קשבת של בן אדם, כשאתה מתפרץ לו באמצע היום לטלפון, היא אפסית. ומה שאנחנו אצלנו עושים, by default, כן? ממש כאילו גם בטלפון הרגיל, אתה יודע, לא מכונות, זה קודם כל שולחים וואטסאפ. שלום, תשובה, כי וואטסאפ דרך אגב לא נרשם אף פעם כדואר זבל, אוקיי? כבר יתרון גדול. ואז אני שואל אותו, מתי נוח לך? כן? זאת אומרת, הסיכוי שאני רוצה להגיע לבן אדם בזמן שהכי מתאים לו שאני אגיע אליו. עכשיו, אם אני מתפרץ והוא אחרי לא יודע מה, והסיכוי הוא סופר סופר גבוה שאני מתפרץ, קודם כל, כי הוא לא מצטט שעכשיו. אלא התקשרתי אליו בשנייה שהוא שלח לי את הליד. אז פתאום הוא יעשה וואו. הוא יקשר, אבל אם זה כבר יהיה 5 דקות או 10 דקות, הוא בכלל שכח הרבה פעמים ששלח להחליט. הוא כבר צלל למשהו אחר כמה פעמים. זאת אומרת, אחד, מה שאנחנו מבינים ומדברים על זה 20 שנה, החשיבות של לחזור הכי מהר, אומרים ששעה זה מקסימום, היום זה הרבה פחות, בגלל עודף המידע, 5-10 דקות, איבדנו את הקונקשן, אוקיי? איבדנו את הקשב, ופה אנחנו מזכירים עוד דבר אחד, ואני רוצה כאילו להחדיר אותו לתודעה, להבנה של ההנדסה השיווקית שלנו, שכל הציבור נמצא בהפרעת קשב, אנחנו בהפרעת קשב וכולם נמצאים בהפרעת קשב. הנאמנות למותגים כמעט ולא קיימת, הזיכרון אפילו קצר המועד לגבי מבצע כזה או אחר. אישרתי לכמה חברות לידים, כתבו 2080, אני לא זוכר את השם, לא זוכר את הלוגו, לא זוכר את הצבע, זה דיבר אליי איכשהו, פניתי, חזרתם אליי כעבור כמה שעות במקרה הטוב או למחרת, אני בכלל נמצא במקום אחר, אני כרגע עם עצירות בשירותים, בסדר? אני כרגע עושה ביצת עין, אני לא יודע מה, או אני באוטו, או השד יודע מה. אז הפתרון שהצעת, פתרון ההתכתבות ותאום השיחה הוא הרבה יותר נכון, כי הוא גם פותר לנו את סוגיית הספאם וגם פותר לנו את סוגיית הקשב. וואטסאפ, זה דרך אגב זה הפתרון הכי טוב לזה. וציינת עוד משהו, שאנחנו מנסים לתאם פגישה או חוזרים אחרי יום, אתה יודע, כל מיני דברים, או מדברים אחרי יום, ואני בכלל רוצה להגיד משהו על נושא הפגישה. תחשוב שהפגישה, הסיכוי שהבן אדם יגיע אלינו היום הוא 0 או קרוב ל0, מחר מאוד נמוך, מחרתיים, אז תחשבו על הזיכרון של הבן אדם או על החום שלו שהוא הגיע אלינו בעוד שבוע. עכשיו הכי קל להגיד, בסדר, אני רוצה שיבוא אליי רק הרציניים, סבבה, זו דרך אחת, נביא את הרציניים בדרך הזאת, נעביר אותם את מסע הייסורים, נדאג שהם ישכחו, זאת אומרת אם נוכל גם נעשה עוד דברים כדי שהם יהיו פחות בקשב, ואז יבואו ואז יהיו יותר רציניים. אז זה 5% אנחנו מצליחים להגיע לאנשים כאלה, זאת אומרת על כל 100 אולי 5 נצליח להביא למשרד בפועל, כן? שמאוד רציני. הנתון שאני מכיר, האמפירי לאורך ולרוחב הענף, הוא 4% נטו התייצבות במשרדים. הוא כולל בתוכו, שזה נתון קטסטרופלי. זה ירידה גדולה מאוד. זה היה סביב 10. אולי, בסדר? היה, לא. בסדר, אבל בסדר, אתה מבין מה המשמעות. המשמעות היא ככה. אם אני איש טלמיטינג או גברת טלמיטינג, אני מדבר עם 100 איש, 90%
היו על הפנים מבחינתי, או לא השגתי אותם, או ענו לי שזה לא הם, או השד יודע, זה מתיש, פשוט מתיש, זה הורג את החבר'ה האלה שעובדים בטלמיטינג. ואסור לתת לאנשי מכירות לעשות את זה, אנשי מכירות הם כשהמכירות מתחילים לנהל שיח, לא מותאמים לזה. כן? לא, הם ראש גדול, הם מנהלים שיח, הם נותנים אינפורמציה, אז הם לא מביאים אותך לנקודת המכירה, כי אתה אומר, לא, הקול שלך לא נשמע לי, אני לא יודע, דברים מהסוג הזה. ברח לי חוט המחשבה. אבל אני רוצה רגע לחזור למה שאני אמרתי. זאת אומרת, הצלחנו להביא 5 אנשים, בסדר? אתה אומר 4, בואו נהיה קצת יותר אופטימיים, בסדר? ואני אומר, מה קרה עם ה-95? אז הרוב יגיד, הם לא טובים, אוקיי? ואז מתחיל השיח, לא טובים, לא רציני, מה אתה עושה? אני לא מכיר, ונחשפתי עכשיו לשיח הזה מאוד מקרוב, ואז אנחנו עושים בדיקות עם השיח הזה, כן? אנחנו שולחים להם... רק שנייה, לפני השיח, יש פה עוד איזה שלבון קטן, אבל הוא שלבון גדול, וזה המבריזים. התופעה התרבותית המאוד ישראלית הזו, שקבעתי פגישה ולא הגעתי. לא להודיע גם, כן? אנחנו מדברים על 50% לפחות, בתקופות הללו אפילו יותר. כשיורד גשם יותר. זאת אומרת, 50% מהאנשים שתאמנו. תזכור מה המשמעות של תאמנו. הוא ראה את הפרסום שלי, בפרסום כנראה שמתי את המחיר, את גודל הדירה, את המיקום וכן הלאה, מילא את פרטיו, לחץ סנד, הגיע לקול סנטר שלי, האנשים פנו אליך, ניהלת איתם איזושהי שיחה קצרה, נכון? ניהלת איתם שיחה קצרה, חזרו על הנתונים, קבעו פגישה, פתחו את היומן, קבעו פגישה ולא הגעת. האם אתה רלוונטי או לא רלוונטי? בסדר, אז לא, הוא לא רציני. בסדר? הוא לא רציני, אז שיקנה במקום אחר. אני כועס עליו. אני מוכן לקנות לא רלוונטי מכל מי שמוכר לי בסדר, אז מה שאנחנו, ותכף אני ביקשתי ממך, אתה מלווה את גרין פארק, נכון? גרין סייט. גרין סייט, כן. גרין סייט, סליחה, בבת ים. ביקשתי ממך לעשות סטטיסטיקה, תכף תראה אותה, אבל מה שאני רוצה רגע להגיד בפועל וזה, אז אנחנו מדברים על כל ה-95 שלא משנה כרגע מאיזה תירוץ לא הגיעו, בסדר? חלקם קבעו ולא הגיעו, חלקם לא השגנו, חלקם לא זה, הם לא רציניים, אוקיי? אז אני מאוד מאוד רוצה לדבר על הלא רציניים, כי על הרציניים, חבר'ה, לא צריך לעשות כלום, תמשיכו לעשות על ה5 האלה אותו דבר שאתם עושים, אבל בתוך ה-95 האחרים שהם לא רציניים, אוקיי? יש הרבה רציניים, וזה מה שאנחנו מגלים בתהליכי מחירה מתקדמים שמאפשרים לאותם לא רציניים לעשות דברים אחרים. אז אבי, לפני שנדבר על זה, בוא, אתה יכול להראות לנו? רועי, אתה יכול לתת לאבי לשתף? כן, יש אפשרות לשתף. בבקשה, אבי. אוקיי, יש כאן נתונים, אני לקחתי בכוונה את הרבעון השלישי של 2023, זאת אומרת, זה עדיין לא מלחמה. רק להגיד לכולם בהערת אגב מאוד מאוד בולטת, עברנו כבר לפני 3 שבועות בכמות לידים את מה שהיה לפני המלחמה. זאת אומרת, אם הייתה לנו ירידה של 80-90% מיד עם פרוץ המלחמה, זה הלך ועלה, והיום אנחנו מעל ספטמבר, אוקיי? זאת אומרת, רמת הביקושים... אתה אומר, עברנו, והנתונים שאתה מדבר עליהם הם מתוך הסך הכל של הטראפיק שיש בבמבי, שהוא חלק משמעותי מאוד ומייצג מאוד של מה שקורה הלכה למעשה במדינה. אז יש כאן נתונים שאנחנו כל הזמן מודדים את הנתונים הללו בכל פרויקט שאני מלווה. אז יש סך כמות הלידים, מדובר בדירות של 2.5 עד 4 מיליון, גם זה חשוב, כן? גם לזה יש כמובן השפעה. בכלל בת ים היא אזור ביקושים פנטסטי. בת ים קל מאוד אבי להגיע באוטו וזה, זאת אומרת זה לא רחוק. רוב האנשים שקונים בבת ים גרים כנראה בגוש דן, נכון? נכון, אבל ההתנהלות בגוש דן לוקחת הרבה זמן עם הפקקים, החנייה היא יקרה, למרות שהחברה הזו מסדירה את החנייה והכל משולם ללקוח, אבל בכל זאת מגיעים 400 לידים בשיטה המסורתית, ממירים לפגישות ברוטו, זאת אומרת
תאמו 62 פגישות, הגיעו, אני מדבר על הרבעון השלישי כי זה משתנה, רבעון שלישי 2023, הגיעו נטו 28, המירו לפגישה שנייה נטו 3, כי אנשים לא קונים בפגישה ראשונה דירה של 2.5 עד 4 מיליון, כן? זה לא, וזה לא מבצע חבר או דבר מן הסוג הזה. ואתה הגעת לפגישה ואתה מתחיל את תהליך הרכישה כשאתה מגיע לפגישה השנייה. זאת אומרת, גם ההמרה לפגישה שנייה אני חייב למדוד אותה וגם את הנטו שלה. כשצוות אחר בראשות של מנהלת מחירות ואחת מהוותיקות בענף, שדווקא היא נדבקה בדרימס, אני לא מזכיר את שמה כי לא ביקשתי את רשותה, אז אני לא מזכיר את שמה, היא נדבקה בדרימס, היא אוהבת לעשות דרימס, היא אוהבת לעשות אפילו דרימס מהבית, דרימס הכוונה מחירה בזום על פלטפורמת דרימס, מי שלא מכיר אולי מרק תיתן איזה הצצה לזה. אז אנחנו חוזרים ל-400 לידים האחרים שהיו בישות שלה, בניהול שלה, המרה לפגישה ראשונה עם אופציה למפגש דרימס בזום, זאת אומרת, אתה לא יכול להגיע ביום זה וזה, אני יכולה להראות לך רגע בזום, אני יכולה רגע, אתה יודע מה, בוא נעשה זום מה זה זום? אנשים בתקופת הקורונה עשו המון זומים, לאנשים שיש ילדים עשו זומים. למה אנשים? אתם. למה? טוב, האנשים שעכשיו צופים בנו הם אנשי מקצוע, כן, אבל הציבור הרחב יודע מה זה זום, יכול זום, והוא יכול בעצם לעשות זום מהבית, ומה שהיא אומרת, יש לי אפשרות להראות לך את הפרויקט, יש לי אפשרות להציג לך את המשתנים, אתה תראה איפה אנחנו ממוקמים בדיוק, איך נראות הדירות, אפילו איך נראה הנוף מהדירות, כמה עולות הדירות, יש לי הרבה דירות, הרבה תוכניות, אני לא יכולה בטלפון להתחיל לספר לך את כל הסיפור הזה. אז בוא, יש לך, או שתגיע אליי לקפה ועוגיות, או שנעשה משהו בערב ראשוני בינינו, ואז יש ברוטו 81. אבי, היא עושה עוד משהו מדהים, היא גם מגיעה עם המחשב שלה ללקוחות ומציגה את זה אצלהם בטלוויזיה. כן, כן, אז זה נכון כי יש לזה השפעה, זה שהיא עוף קצת מוזר בענף, יש לזה השפעה, אבל מה שאני אהבתי זה שהיא התחברה לדרימס, למערכת הזו, ואז אנחנו רואים צמיחה משמעותית בהמרה נטו לפגישות ראשונות, כולל זה שהיא טיפלה במבזים, זאת אומרת, היא אמרה למבזים, אני רואה שלא הצלחת להגיע, ירד גשם, אני מבינה, כן, היו פקקים, בוא, אתה יודע מה, אנחנו יכולים לעשות בערב, אני יכולה להציג לך את הפרויקט צ'יק צ'אק, והמרות לפגישות שניות נטו 7. עכשיו, זה יותר מהכפלה, כפי שאתה רואה, על אותם לידים, עם אותם עלויות. מה המשמעות? המשמעות היא מתמטית, חוק המספרים הגדולים. יש לך משרדים מפוארים, יש לך מערכת רצינית, יש לך אנשי מחירות, אתה רואה יותר פגישות רלוונטיות. מה זו הרלוונטיות? אם מישהו עשה איתי פגישה כזו בדרימס, בזום, בוא נתייחס לזה לא כפגישת מחירה, בוא נתייחס לזה כפגישת טיוב. טייבתי את הליד, הוא יודע על מה מדובר, הוא ראה אותי פנים אל פנים, הוא הרגיש את המוצר, הוא הבין על... הוא עשה את זה הרבה קודם לפני שהוא הגיע, אבי. זאת אומרת, אתה יכול לתאם איתו את הפגישה עכשיו, כן, בטלפון, בוא תעלה רגע, אוקיי? בוא תראה באמת רגע, אולי אתה הצצה לדרימס כזה, הצצה קצרה, איך זה נראה כשאני פוגש את הלקוח. אתה רואה את המסך שלי, נכון? כן. כמו שאתה רואה, אנחנו עשינו את זה מאוד יפה, שאפשר לראות למעשה כל פרויקט על המפה, ואם ציינת את הפרויקט של בת ים, אז הנה אנחנו רואים את הפרויקטים שיש לנו בבת ים. אתה דיברת, אני חושב, על הפרויקט הזה, נכון? כן, כן. דרך אגב, אוקיי. ואם ניכנס רגע לפרויקט הזה, אז קודם כל את הסרטון הזה, זה עריכה מאוד פשוטה, לא צריך יותר להשקיע כסף בסרטונים, דברים כאלה. מי שמזהה יגיד אחר כך, לא לכתוב. אוקיי? אז אתם רואים גם יש לנו פה אמצעי תקשורת כזה, והנה הפרויקט שעליו מדובר, אנחנו רואים שכרגע... אני רוצה רגע להגיד איך היא עושה את זה, אפשר לעשות את זה בכל מיני דרכים.
א', היא מציגה את המרחב, היא אומרת הנה כאן היציאה לאיילון, כאן זה 5 דקות לים, כאן יש פארק שעשועים, כאן יש פארק, היכל תרבות וכן הלאה, ואז היא תצלול לתוך בית שהיא יודעת שיש בו... רגע, אני רוצה קודם להראות משהו יפה, שימו לב, כאילו כמה זה משפיע, כאילו אנחנו יכולים לראות באמת ממש את הצל, וכולל אנחנו נראה גם אחר כך את הנוף ועם השקיעה או הזריחה, זאת אומרת אפשר ממש להראות לבן אדם איך זה ייראה בכל שעה ביום, כולל בתאורת זמן אמת, זאת אומרת אנחנו רואים שעכשיו 16 מעלות ומעונן חלקית, הנה אנחנו כבר, וואי ב-11 אבי, יש לך עוד רבע שעה. אז קדימה. כן, ואז אם נצלול פנימה, אז דרך אגב הלקוח עושה את זה בעצמו גם, היא אחרי זה שולחת לו קישור, נכון? שהוא יכול לבחור דירה, אני... לראות את תוכנית הקומה, וואי, תראה מה נשאר פה למכור, אבי, בקומה הזאת. כל מכור חוץ משתי הדירות האלה, ואז בוא נראה, הדירה הזאת אמנם נמכרה, אבל אני רוצה רגע, סליחה, כן, אני רוצה רגע להשוות ביניהם, אוקיי? טוב, זה כבר צריך למידה, מרק, מה שאתה מראה עכשיו. אבל אני סתם מראה, הנה, זה... צריך מיומנות. זה בעמידה במרפסת, אתה רואה את זה? כן, היא לא תראה את המרפסת הזאת שרואים מולה ישר בניין, אבל סבבה. זאת אומרת, גם פה תסריט המחירה בזום על הפלטפורמה הזאת, היא כזאת שהיא תכננה אותה מראש. כן, אבל היא בטח תראה את הלובי, לא? תזכור שזו פגישה ראשונה, כן. פרזנטטיבית, שהיא רוצה להמיר אותה לפגישה במשרד המחירות. בסדר? אז היא תראה את האטרקציות, היא תראה את הזוויות המקסימות, הלקוח ידבר איתה על מחירים והיא תראה את מנעד המחירים, היא תגיד שכמובן יש עוד על מה לדבר וזה במשרד, יש הרבה חליפות מימון פנטסטיות עכשיו, הנה הריבית יורדת, איזה יופי, ובוא תעצור כאן עם זה. כן, והיא תסביר בה כמובן על כל היתרונות של הפרויקט שמוצגים ישר על המפה, עם הקרבה והכל. כן. אז בעצם מה שראינו כאן זה בפרספקטיבה המספרית זה שיפור של המספרים. שיפור של המספרים, הרי בכל אחת, מהי נוסחת האמרות שלנו? מגיע אלינו ליד, אנחנו רוצים שהליד יהיה רלוונטי. איך הוא יהיה רלוונטי? נעבוד עם חברת קידום טובה, נטרגט בצורה יעילה, אבל גם נמסור את האינפורמציה. אנשים נמצאים בהפרעת קשב, אז האינפורמציה צריכה להיות פשוטה ובהירה. לא נתחיל לסבך אותם בסלוגנים ומיתוגים ותדמיות. פשוט נגיד להם, אנחנו מוכרים בבת ים, דירות כך וכך חדרים, במחירים של כך וכך. אם אתם רוצים לבוא איתנו לפגישה, אתם יכולים למלא את הפרטים. אם אתם רוצים, אפשר גם בזום. בסדר? אפשר להראות לכם עכשיו. עכשיו עוד דבר, שאם מדברים על יחסי המרה ונוטים לשכוח, ש80% ממי שרואה את הפרסומות שלנו, או כל תקשורת, אפילו אמרנו וואטסאפ, כן? ושולחים לו קישור, זה תמיד בטלפון. אוקיי? 80% בטלפון. עכשיו, מה שאני ראיתי, למשל עכשיו, שלא רק שלא משרדי המחירות ברובם לא מותאמים למחירה לתושבי חוץ, שזה נניח 10% מהקונים, או 15% מהקונים, עכשיו זה עלה, הכלים לא מותאמים למובייל, שזה בכלל משהו שאתה אומר, רגע, אני מראש חתכתי לי את הלקוחות שלי, זרקתי לפח 80% מהם, כי החוויה שאני מעביר אותם במובייל, במקרה טוב היא ריספונסיבית, אבל היא לא חוויה נעימה, וצריך פה לדבר על כמה דברים משמעותיים, על חוויה, אוקיי? אנחנו רוצים שהבן אדם ינשום, ירגיש טוב כשהוא יחייך כשהוא רואה אותנו. הדבר השני, וזה שתי מילים שאני תמיד מדבר עליהם, זה מציאות והתמצאות. זאת אומרת, אנחנו רוצים לתת לו את הביטחון, ושהוא ירגיש, כן? שמה שהוא רואה זה מה שהוא יקבל. זאת אומרת, ככל שאנחנו נתרחק מזה ונראה לו ניירות, או נראה לו הדמיות, או נראה לו אמצעים, אתה יודע, סרט, זה אומנם מושקע והכל, אבל הוא יגיד כן, אבל ככה זה בסרטים. אנחנו רוצים לתת לו את התחושה
ובגלל זה גם חשוב שהוא יוכל לעשות את זה בעצמו, לא רק שאנחנו נעשה, שהוא יישב אחר כך בבית, או כשהוא יראה את זה לאשתו או להורים שלו או לחברים שלו, הוא יוכל להעביר את החוויה. אני רואה דברים מדהימים שכשאני מראה למישהו פעם ראשונה את המערכת ואחר כך הוא אומר וואו התלהבתי, בוא נעשה פגישה או המנכ"ל שלנו או זה, הוא כבר מתחיל להראות לו את זה כי זה אינטואיטיבי ופשוט, ואז אני אומר וואלה זהו, אני צריך ללכת אחורה שהוא ימכור אותה, זה יצא יותר טוב. אני ראיתי את זה גם עם קוני דירות. אז שנייה, כתבנו פה טיפ על הדרך שאני רוצה רגע להסב את תשומת לב הצופים. אם אנחנו כרגע בעיצומו של הקמת אתר אינטרנט אפילו לעצמנו, חדש, או אנחנו מתכוונים לחדש את פני האתר שלנו, ואנחנו פונים לחברה שתקים לנו אתר, אנחנו לא מקימים אתר על ווב, על דסקטופ, ואומרים שיהיה רספונסיבי למובייל, אלא אנחנו מראש בונים אתר למובייל שיעבוד טוב גם בדסקטופ, והמשמעות היא גם גוגלית. המשמעות היא גם גוגלית. אם אני עושה אתר מוביילי, גוגל נותן לי מיד ציון גבוה ואני מיד למעלה. אני מיד למעלה. נכון. המונח שתדעו, מי שרוצה לרשום, זה מובייל פרסט. זו הדרישה הבסיסית ביותר שצריך להגיד, ואני מרגיל היום את כל הצוות פיתוח שלנו שלא יציגו לי אף פעם על דסקטופ. זה גם דבר, תציגו לי את זה על מובייל. תראו לי, על דסקטופ נדבר אחר כך. המשמעות היא פשוט דרמטית, זאת אומרת זה לא אוקיי איבדנו 10%, גם זה כואב הלב, כן? וזה דרך אגב מחזיר אותי למשהו מאוד מסוים שאיתו התחלת, וחשוב לי לא לפספס את זה. היינו בתקופה, שאתה אמרת קצת אנחנו חלודים, כן? היינו בתקופה שהיא מאוד טובה, אבל ההשלכות שלה, שכמו שאבי אמר שאנחנו יצאנו ממנה חלודים. מי שלא שינה עדיין את הדיסקט אצלו בראש, יש בעיה. אני רואה את זה אצל לא מעט מהיזמים, לא מעט ממנהלי המחירות, לא מעט מאנשי המחירות. קודם כל הכל השתנה, ממש השתנה, אבל כן. והמשמעות הכי לקצה שאני רוצה לקחת אתכם, זה כירורגי. כל לקוח, אנחנו לא מאבדים אף לקוח. זאת אומרת, כל הזדמנות שיש, אנחנו צריכים להפוך את הלקוח מכל כיוון. אם פעם יכולנו להגיד כן וזה, כי היה ממש המון ביקוש, ובסדר, היום אי אפשר. זאת אומרת, מי שלא ממצא את הפוטנציאל מכל לקוח, פשוט לא יגיע לתוצאות. וזו דרמה, זאת אומרת, צריך לדבר, אנחנו בישיבות המחירות שלנו והשיווק, עוברים על כל לקוח, כל לקוח, יש שם לכל לקוח, אנחנו גם רושמים את אנשי הקשר שלו, במקרה של דירות, כן, אז אשתו, אם זה היה גבר או בעלה, וההורים הרבה פעמים, והעורך דין, וכל משפיען שיש בדרך, אני מנסה להגיע תמיד, אני אומר חוק 5, שלכל לקוח זה לא, הוא לא לבד, כי אני רוצה להשפיע על הסביבה שלו, אני רוצה להנדס את התודעה, אוקיי? זאת אומרת, שהם ידעו על זה, זאת אומרת, אני חשוב מאוד לדבר ל5 האנשים, זאת אומרת, גם כשאני שולח לו משהו, אני שולח לכל 5, אני לא שולח רק לו, אוקיי? וזה מאוד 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 משמעותי. טוב, אנחנו עוד מעט נגיע לשלב של קצת שאלות ונסיים, אז אני רוצה אבל כן להספיק 2 דברים. אחד, להזכיר את נוסחת האמרות המלאה ומה אנחנו צריכים לשים לב ואיפה אנחנו רוצים להשתפר. בעצם נוסחת האמרות אנחנו יכולים לקיים אותה כשיש לנו מערכת CRM, במבי כמובן מובילה את שוק הנדל"ן בישראל והיא כלי פנטסטי לדבר הזה, אבל בכל מקרה, גם אם אני עובד בקטן, אני רוצה את הנתונים הבאים. כמה עלה לי ליד ומאיפה הוא הגיע? אם אנשים נמצאים בהפרעת קשב כפי שאני מבין, אז אני רוצה את המקורות שמביאים לי את הלידים הרלוונטיים, ושלא יספרו לי סיפורים על מיתוג ותדמית וכן הלאה, כי זה לא מתקיים יותר בעידן המודרני, או כמעט ולא מתקיים בעידן המודרני. אני יכול להתקיל אותך ולשאול אותך, כן? את יושב ראש במבי דרימס לגבי צבע של לוגו של חברה כזו או אחרת. אתה רוצה שאני אעשה לך את זה ואני אביך אותך או ש... לא. אוקיי. אתה לא תביך אותי, אתה תביך אותם. הם הוציאו את הכסף. הם בדיוק בקמפיין עכשיו ב4 מיליון שקל על מיתוג, אז אין את זה, אנחנו
מפרסמים במדיות שמביאות לנו, מספקות לנו את התשואה, את הליד הרלוונטי, אנחנו בוחנים מה היה תאום לפגישה, כמה פגישות יצרנו מהלידים שקיבלנו, וזה ברוטו, כמה הגיעו נטו, אנחנו יכולים לשפר את הברוטו לנטו על ידי מערכות כמו דרימס, או מפגשי זום ומערכות כמו דרימס, להציג את הפרויקט מרחוק, ואז נשפר את הנטו, ולא גמרנו את המדידה, אנחנו מודדים את הפגישות השניות, כי אין לנו עסקה בלי המשך, בלי שיש לה גם פגישה שנייה. בסוף הנוסחה יש לנו the cost of sale, כמה עלתה לנו המחירה, אם זה בעלויות מדיה, אם זה בעלויות שיווק. זה נושא אחד, דיברנו ובעצם עברנו עליו, והצגנו באופן מאוד מהיר וראשוני את מערכת דרימס כאחד הכלים לפתרון. אבל דיברנו גם על תשומת הלב לפרטי פרטים, למשל מספר הטלפון שממנו אנחנו מחייגים, או מה שאתה הצעת שהיה מאוד פרקטי, פנייה בוואטסאפ, התכתבות בוואטסאפ, קמפיינים שמובילים לוואטסאפ, מערכות שמשדרות בוואטסאפ, כולל לכם יש מערכת פנטסטית שמשדרת בוואטסאפ למאגרים וכן הלאה. הדבר האחר זה מה שאתה מוביל, ואני רוצה שתזכיר את זה, כי אמרת אוקיי אנחנו מדברים על זה, אבל שאנחנו הולכים לעולם של ירידי נדל"ן אונליין, חודש בחודשו, מכירות נדל"ן, אבל שהם דרך ירידים, חודש בחודשו, שמתאימים גם לתאגידים גדולים אבל גם למשרדי תיווך מקומיים, כן? זאת אומרת גם משרדי תיווך מקומיים וגם תאגידי נדל"ן, מגה תאגידי נדל"ן, אנטרפרייזים יכולים להשתתף בירידים הללו. בכל יריד כמו שהוובינר הקטן שלנו... בוא נשאיר את זה לשבוע הבא או לעוד שבועיים, כי יש פה איזו הפתעה שאני רוצה שכבר נעלה אותה ביחד עם זה. בסדר? שני דברים שאני רציתי להגיד. אחד, בני קרץ מאזימוט, מי שלא מכיר, בטח כולם מכירים, ביקש ממני לחדד נקודה שאמרתי שרמת הביקושים, כן, היא יותר ממה שהייתה לפני המלחמה. זה נכון, אבל רמת הרכישות בפועל הרבה יותר נמוכה עדיין. אוקיי? זאת אומרת, לא חזרנו למצב של קודם, זאת אומרת, אנחנו רואים את הביקוש, אבל אנחנו עוד לא מרגישים אותו בכיס, כן? בתרגום הזה שזה מאוד מאוד משמעותי. זה דבר אחד. ודבר שני, שכחתי. טוב, אז יש לי את שאלת $1,000,000. זה היה הדבר השני. אני שואל אותך והייתי רוצה שתשאל גם אתה אותי. כן. שאלת $1,000,000 זה מה יהיה? מרק, מה יהיה? אתה יכול לענות לי גם בפרספקטיבה, אתה תקנה דירה עכשיו? כדאי לקנות דירה עכשיו? למשל, כדאי לקנות דירה עכשיו? כי אם כדאי לקנות דירה עכשיו, אז אתה מניח שיהיה טוב. אם לא כדאי לקנות דירה עכשיו, אז כנראה לא יהיה טוב. אז התשובה, אני, אתה יודע, תמיד עונה דרך המעשים שלי. אני חושב שעכשיו זה זמן מצוין לקנות, לא כל דבר, כן? במקומות שאנחנו מרגישים שהיזם או בעל הנכס, כן, בעל הדירה, הפנים את המצב והוא מוכן טיפה להתפשר, מכל מיני סיבות, אוקיי? קצת לחוץ, צריך להראות מחירות, כל מיני דברים כאלה. זה הזמן גם למכור, דרך אגב, זה מאוד חשוב, כי יש כאלה שלא הפנימו והם חוטפים אותה בצד השני דרך העלויות ריבית. אז עכשיו זה הזמן למכור ולקנות, והשאלה היא תוך כמה זמן המחירים יעלו. זה לא אם הם יעלו, אלא תוך כמה זמן. אז האופטימיים אומרים 3-6 חודשים, הריאליים אומרים 6-9 חודשים, והפסימיים אומרים 1-2, אוקיי? אבל אין ויכוח על מה שיקרה, וגם המבצעי מימון היום, שהיזמים מוכנים להכניס את היד לכיס שלהם הרבה פעמים, ולשלם בפועל על הוצאות הריבית עד המסירה, ולתת היום תנאים של 5.95, אנחנו עכשיו היום לא מעט פרויקטים 10.90 ובטח 15.85, זאת אומרת זה לדעתי תקופה מצוינת. אבי, יש לי שאלה אליך.
בבקשה, שאל בני. מה יהיה? יהיה טוב. אם אני אענה שיהיה רע, זה אומר שאני לא מאמין במדינת ישראל. זאת אומרת, אני מאמין במדינת ישראל. אנחנו חיים במדינת ישראל. יש המון המון דברים מרגשים שקורים בתקופה הזו. יש יזמית שהיא קצת מתחת לרדאר, היא אדריכלית על, קוראים לה גל נאור. מאור? נאור, חלק מהציבור מכיר אותה כהבת של יצחק תשובה, אבל היא אוטוריטה מאוד מאוד רצינית בזכות עצמה. היא חיה, נושמת, בועטת, יוזמת בארץ, אוקיי? גם עכשיו. היא גם פעילה בכלל בתחומים שקשורים בתמיכה במלחמה, אבל ואני מסתכל עליה ונאחז באופטימיות הזאת. או חיים פייגלין, מנכ"ל ובעלים בצמח המרמן, שהוא גם סגן נשיא התאחדות בוני הארץ, שבימים אלה עסוק בתכנון של מטרופולין ענק בין באר שבע לאילת, בגלל שהוא יודע אמפירית שתהיינה חסרות בישראל בעשור ושני העשורים הקרובים מיליוני דירות, לא עשרות אלפים ולא מאות אלפים, מיליוני דירות. אנחנו תודה לאל צומחים בקצב הילודה ב-200 אלף ילדים חדשים מדי שנה. אנשים, לא ילדים, כן, גידול אוכלוסייה, כי חלק כן, עולים. לא, ו-300, אני מדבר על לידות, 300 אלף ואולי כבר יותר ישראלים שחזרו מתחילת המלחמה, אי התחלות בנייה, בעיה עם הפועלים, נכון? זאת אומרת שהמחסור, הדפיציט גדל, בוא ניתן זמן לשאלות. אז רגע, אז מה זה אומר? שיהיה טוב, יהיה טוב, המחירים יעלו, כן? כי זה שוק הביקושים. אני מקווה שלא יעלו בהרבה, דרך אגב, אני רוצה להגיד לך, הולכת להיות תקופה כלכלית לא פשוטה, בואו נראה את הצד השני, אם יעלו את המחירים בצורה מהותית, תהיה, לדעתי, אנחנו קצת נחטא למטרה. זאת אומרת, אנחנו צריכים למכור יותר דירות, ולהשתדל להעלות מעט המחירים, זה ייתן לנו למעשה הרבה שנים טובות קדימה, ולא עוד פעם קפיצה ואחר כך ירידה. אני מסכים איתך, אני מקבל זה את זה. מאוד חשוב. רועי, תן לנו כן. כמה שאלות. טוב, אז ככה, קודם כל מעיין ציינה, אני מתחיל מהסוף להתחלה, מעיין ציינה שצריך להתייחס גם לנתוני העלייה מחול לארץ, בכל מה שקשור למחסור בדירות, והיא אפילו הוסיפה שיש גם זוגות שמתגרשים, וגם הם צריכים דירות נפרדות, מה שנקרא. דרך אגב, לנקודה הזאת מאוד חשוב לציין שתי מגמות שאנחנו רואים בצורה בולטת, אנשים קונים יותר רחוק ממה שהם תכננו, המשמעות היא בגלל שמה שקובע למעשה זה יכולת ההחזר של המשכנתה, זה מה שאפשר לקנות, זאת אומרת יש לנו קבוע את ההון העצמי ויש לנו את ההחזר שזה מה שאנחנו יאשרו לנו ואנחנו יכולים לעמוד, אז יש שתי תופעות בולטות, אחת שקונים יותר רחוק, מי שרצה נתניה יקנה בחדרה, אוקיי? ומי שרצה ראשון יקנה ביבנה, בסדר? טיפה יתרחק ויקבל דירה יותר כאילו אותה דירה אבל קצת יותר רחוק ממה שהוא תכנן, והדבר השני קצת יותר קטן, אוקיי? זאת אומרת גם פה אם אני צריך במקום 120 מטר אז אני אקנה 110 ואז אני אצליח לעמוד בזה. אוקיי. מאיר ביקש לחדד מה זה חוק החמש. שכחתי. שכחת מה זה חוק החמש? אבי, מה זה חוק החמש? אתה זוכר? רועי, אתה זוכר? אני הייתי עסוק בלאשר אנשים ולענות להם תשובות. אתה דיברת על זה. מה? אתה דיברת על זה. כן, כן. חוק החמש זה אומר שאנחנו... 5 אנשים בסביבת הלקוח. 5 אנשים? בסביבת הלקוח. סביבת הלקוח. יפה, נכון. דוד. תודה רבה, דוד. דוד, אנחנו נעזר בך בוובינר. היה בוחן פתע ודוד... כן, וואו. אוקיי. זאת אומרת, לא לדבר לאחד, תמיד לדבר עם 5 אצל כל לקוח, זה מגדיל דרמטית את יחסי המרה. היה לנו שאלה, קודם כל שרון רייך, את נמצאת איתנו כרגע? הייתה לה איזושהי הצעה לייעול, אבל היא לא כתבה מהי, אז אם מפה נשמח שתעלה ותדבר עליה. שרון, אם פה תפתחי מיקרופון, והייתה פה שאלה לגבי האם
עד כמה צ'טבוט בוואטסאפ עובד ומשדר אמינות, אני ישבתי, ואשמח שתגיבו על זה, אני לא חושב שצ'טבוט, לפחות בשלב הזה, נכון בנדלן, נדלן זה צריך להיות משהו הרבה יותר אישי, אולי מתאים יותר לתחומים אחרים, אבל בהחלט אוטומציה בתקשורת אישית עם הלקוחות באמצעות הוואטסאפ. כן לתקשר עם הלקוחות בוואטסאפ, בעיניי פחות צ'טבוט כרגע בשלב הזה. אז אתה יודע, כמו לכל דבר, לתשובה הזאת יש, כאילו, אין חד משמעיות, אבל מה שכן אתה צודק, ככל שזה מתקדם, זאת אומרת, צ'טבוט יכול לתת לנו איזו אינטראקציה או שתיים ראשונות פשוטות, אוקיי? זה דברים שצ'טבוט יכול להיות טוב. אחד הדברים למשל שאנחנו עובדים עליהם עכשיו דרך צ'טבוט, זה במקום שישלחו ליד שיתאמו כבר שיחה, פגישה. אוקיי? זה יוטמע בבמבי ממש בימים האלה, זאת אומרת שלקוח כבר ישירות מכל מקום, כבר ישר יגיד את הזמן שנוח לו לעשות או פגישה טלפונית או פגישת זום או פגישה בפועל, ואז כבר יהיה לנו תיאום וכמובן אפשר יהיה להזיז, אבל כבר זה מראה כמובן על רצינות הלקוח. זאת אומרת פה אפשר להשתמש בכלים שיעשו את זה, זה דוגמה נהדרת לזה. אגב, תיאום הפגישה הזה, שיכול להתבצע כבר באונליין ובאופן אוטומטי, גם דפי נחיתה, אני למשל עושה שימוש בדפי נחיתה שיש בהם גם את אפשרות לקבוע לעצמך את הפגישה. מעולה, והייתה הערה אחרונה של דן קצ'נובסקי, שהוא כבר לא נמצא איתנו בזום, אבל העיר הערה לגבי הנתונים של הלידים. דן קצ'נובסקי, מי שלא מכיר, הוא הבעלים של מרכז הנדל"ן, הבעלים והמנכ"ל של מרכז הנדל"ן. כבר נגיד לכם בדיוק, הוא אמר שהנתונים שדיווחתם על חודש דצמבר תואם גם את הדיווח מאתר מדלן, שחודש דצמבר היה הכי חזק בטראפיק מתחילת השנה. אנחנו רואים אותו דבר, ושוב לבני קרת שמתכתב איתי רגע, אולי נבקש מבני להצטרף לנו חצי דקה. בני, אתה איתנו? בני, ותראו, גם הגיע לנו אורח, בוא, מוטי אסגר, שלום מוטי. הופה. היי מוטי. בני, אני רואה, אני מצרף אותך לשיחה. למה המצלמה לא עובדת? המצלמה לא עובדת, בגלל זה אני לא יכול לצרף אותך, אבל בסדר, שומעים אותך. רק לגבי הנושא הקודם, הנבואה כמובן ניתנה לשוטים, אבל ממה שאנחנו רואים, וזה וקטורים שמשפיעים על מחירים. אחד, תמיד אחרי תקופת מלחמה, ובטח מלחמה כזאת, יש יותר לאומנות, יותר ציונות, וגם אני חושב שסחפנו קהלים שונים, בייחוד קהלים מארצות הברית, שאנחנו נראה אותם עוד בהמשך. הנושא הזה זה לא ציונות של ההורים שלהם לפני 50 שנה, 40 שנה, זה החבר'ה שיקנו גם בתקופה הזאת, עכשיו יקנו להם אולי ההורים, ואחרי זה הם יקנו לבד, אבל את החלק הציוני כבשנו, זה בחלק הטוב, והדבר הזה מעודד ביקושים שהם כרגע נופלים על היצעים יותר קטנים, משמעותית יותר קטנים, וגם אחרי תקופה שלא הלכנו לבלות, אז אנחנו יוצאים כולם ביחד לבלות, וזה נקרא אפקט הביקוש המתפרץ. ואפקט הביקוש המתפרץ הוא כזה שבדרך כלל גורר יד מחירים, ואני חושב שההבנה של כולנו שאין לי ארץ אחרת, וזה הארץ היחידה שלנו, לצערנו אנחנו גם עם כמות נתונה של יחידות, וגם חלק מהמקומות הטובים יותר, טובים פחות, כבר מוצאו. ולכן אני בהחלט חושב שמכל הסיבות שנאמרו פה כרגע, זה הזמן לקנות דירה. עכשיו יש לה יכולת להשיג במשאים ומתנים גמישות קצת יותר גבוהה מהשוק, ואנחנו רואים את זה בכל מה שפרוס לפנינו, והדברים האלה נעלמים כמו ברק. אופס, פתאום, תוך פרק זמן קצר מאוד, כמה שבועות, כל הדבר הזה, שוק של קונים, הופך לשוק של מוכרים, וכך הלאה. אז לשאלה מה יהיה,
אני מסכים לגמרי עם אבי, יהיה טוב, כי תמיד משהו מסתדר, ואנחנו עדיין פה. והדבר השני, האם זה הזמן לקנות דירה? כמובן שמי שיש לו יכולת, והוא כרגע חושב על האופציה הזאת, אין ספק שזה הזמן לקנות דירה. טוב, תודה, בני. יש עוד משהו שרצית לציין? לא, אני רוצה להודות לכל הצופים, ואנחנו נתראה בקרוב עם היוזמה החדשה של הירידים, שהתחלתי לדבר עליה ועצרת אותי, אבל מדובר בעצם בירידי אונליין שלהערכתי ישנו את המפה לחלוטין ב-2024. המפה תרתי משמע. כן, במובן הזה שהם מעבר למה שאנחנו רגילים לעשות. זאת אומרת, זה איזה תוסף, טורבו מאוד מאוד רציני לכל מה שקורה במשק שלנו. מעולה. יופי, יופי תודה חברים. רבה. תודה רבה, ויטל. תודה רבה, נשלח מר זאבי. הקלטה, רועי, הרבה שאלות. כמובן. תודה רבה לכם. כולם יקבלו, הכל בסדר. תודה ויום ונתראות טוב ושקט. בקרוב, שוב, עם ההפתעות הבאות. תודה ויום תודה טוב. רבה. ביי ביי.